מזל טוב, שתמשיך להצליח בחיים, שתדע שהדבר שאני זוכר ממך עד היום זה החיוך התמידי, שתמיד מוקרן על פניך, שתמיד תזכה לחייך ולשמוח, ותהיה בקשר. הרבה מזל טוב. חיים שאול, חיים כלייף, שיהיה לך המון מזל טוב, אושר, שמחה, תצליח בהכל, תשיג את כל המטרות שלך. מזל טוב אחי. מזל טוב, שיהיה לך אחלה שנה, תהנה, תצליח בכל מה שאתה רוצה, הרבה ברכות. חיים וואלה, הרבה מזל טוב. פה שולחים לך מהארץ, חיבוקים, נשיקות, אהבה, תצליח בכל מה שתעשה, תצא הרבה כסף, תהנה, תפוס צבע, אוהבים אותך המון אחי, מתגעגעים, הצלחה ורק בריאות, הצלחה ורק בריאות אחי. מזל טוב. מזל טוב, שנת הצלחה, אוהבים אותך, מאיר וצידיה וכל הילדים, ביי. מזל טוב חיים, תהיה שנת הצלחה בגשמיות, רוחניות, תעשה חיים. חיים, אח שלי היקר, גם של מזל טוב, לך את כל הטוב שבעולם, תמשיך להצליח, לתת בראש לכולם, תבוא קצת לבקר, געגענו לך. מזל טוב, אח שלי, שיקרות. מזל טוב חיים, מזל טוב ליום הולדת, שיהיה לך שנת הצלחה, הצלחה בכל העניינים, רוצה להיות מיליונר, תהיה מיליונר, כך שתצליח ותהיה שמח ובריא, הרבה שמחה, הרבה בריאות, הרבה הצלחה. אנחנו גרים במיימי, אתה יכול לבוא לבקר מדי פעם. חיים אחי, מה קורה? מזל טוב, תמיד תמשיך בדרכים המיוחדות שלך, שנים לא ראינו אותך, מזל טוב אחי. חיים, מזל טוב, שיהיה לך שנה של כל מה שאתה רוצה, כל מה שאתה צריך, שאלוקים ישמע לתפילות שלך, לבקשות שלך, ויהיה לך תמיד שמחה ואושר, תמיד תהיה שמח בחלקך. מזל טוב. תעשה חיים מארצות הברית אחי, תצליח לך יום הולדת שמח, בבריאות, אושר, אהבה, שמחה, תן בראש אח שלי, חייך נשמה. מזל טוב, שנת הצלחה בכל מה שאתה צריך. מזל טוב, גם כשאתה כזה רחוק, נמצא במרחק של 12,000 קילומטר מאיתנו, אתה נמצא קרוב בלב, מאחל לך אחי מזל טוב, שהקדוש ברוך הוא ייתן לך מיודו, ימלאו, הפסוחו, הקדושו והקדושו, הכל בטוב הנראה והניגלה. מזל טוב, אוהבים אותך. יקר, מזל טוב, עד 120, שתמיד תהיה מאושר עם א', יהיה לך המון אושר עם עין, תעשה המון כסף, והכי חשוב, תהיה מאושר מהחיים שלך. מזל טוב. טוב חיים, שיהיה לך יום הולדת שמח, ועוד הרבה שנים שמחות ומאושרות, ותחזור כבר לנחלה, מתגעגעים לפרצוף שלך. חבר, אתה חסר. טוב, מזל טוב חיים, שנת הצלחה עם החסיד, מזל טוב, שיהיה לך עד 120, אוהבים אותך, זוכרים אותך פה. חיים היקר, המון מזל טוב אחי, עד 120, שתצליח איפה שלא תהיה, תהנה, תעשה חיים מלא, אוהבים אותך ומתגעגעים. אלי היקר, מזל טוב, יש לך יום הולדת אחי, ווואלה אני מאחל לך שיהיה לך את החיים הכי טובים שבעולם, שכל מה שתעשה תצליח, תמשיך להצליח יא אלוף. אומרים שיהיה לך אושר ועם עין ואלף בערימות אין סופיות, תמיד יהיה לך חיוך על הפנים, תמשיך לאהוב, אוהב אותך נשמה, יא מזל טוב. אלי היקר, שיהיה לך מזל טוב, המון הצלחה בכל מה שאתה עושה, אוהב אותך המון. וואלה, רוצה כבר לראות אותך בארץ, בעזרת השם. תבוא, וואלה מחכה לך אח שלי היקר, אוהב אותך. חיים שאול חסיד, מזל טוב ליום הולדת שלך, שיהיה לך הרבה בריאות, אושר, נחת, פרנסה טובה, תעשה חיים, תצליח. חיים, מזל טוב. חברה שלי, אתה עדיין לא מכיר. חיים היקר, מזל טוב, שיהיה לך שנת הצלחה בגשמיוס ורוחניוס, תעלה מעלה ותצליח בכל הדברים הטובים שאתה עושה, שנזכה לשמוח בקרוב בשמחתך. מזל טוב. אלי היקר, מזל טוב, וואלה שיהיה לך שנה מוצלחת, פוריה, מבורכת, שתישן על מזרונים של כסף, שתהיה עשיר כמו פבלו אסקובר, תחזור אלינו במהרה, אוהב אותך המון, שיהיה לך המון מזל טוב. קנלסקי, הנשמות הקהל. וואלה, מה אפשר לאחל לך? בן אדם מקסים, קודם כל אני מתגעגע לך מאוד, יהיה לך הרבה מזל טוב, תצליח בכל אשר תעשה, שתהיה מאושר כל חייך, ויאללה תגיע לבקר אותנו כבר, התגעגעתי לך המון, אוהב אותך. אני רוצה לברך אותך, שיהיה לך הרבה פרנסה, בריאות, שמחה, שיהיה לך אושר ואושר, תהנה מהחיים, תבלה, ורק הצלחות. לחיים, יהיה לך ברכה, הצלחה בכל מעשה ידיך, שתשפיע ותיתן כל מה שאתה יודע, שבפור בו ייתן לך ברכה והצלחה בכל העניינים. לחיים. מזל טוב חיים, מוצאי ל"ג בעומר, לפני 11 שנה, חגגנו לך בר מצווה בנחלה. רוצה לאחל לך חיים מאושרים, שנת הצלחה, שהקדוש ברוך הוא ימלא כל משאלות לבך לטובה. ו-24, וואלה, זה מספר לא קטן, שיהיה לך חיים מאושרים, באושר ושמחה.
בכיף, אוהב אותך, אבא. זה לעמדות חיים. הרבה מזל טוב, מחכים לראות אותך בארץ כבר. חיים היקר שלי, מזל טוב לכבוד יום הולדתך שיערכו לשבוע, שיהיה לך שנה מאושרת ומבורכת בכל העניינים, הצלחה בגשמיות וברוחניות, אני אוהבת אותך המון, ולהתראות כל טוב מותק שלי. חיים מזל טוב, עד 120. היי חיים היקר, אחי הצדיק והקריש בעניינים, שנים רבות. המון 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 מזל טוב חיים לרגל יום הולדתך 24 שחל בכף באייר בעזרת השם. כל הברכות, כל משרד ממך יתגשמו לטובה, ויחד בעזרת השם בכל העניינים, ואין בגשמיות ואין ברוחניות, בטוב הנראה והנגלה, כל מתוך שמחה, נחת לרבה. היי אח שלנו היקר, מלא מזל טוב, אושר, בריאות, שמחה, כל הטוב שבעולם, אחי, אוהב אותך, מתגעגע מלא. Happy birthday חיים, want to wish you a year of health, happiness and much success. אח שלי היקר, מלא מזל טוב, מאחל לך שנה מדהימה של הגשמה עצמית ושתשיג את כל המטרות שלך, ואיך שאני מכיר אותך, אתה תעשה את זה כמו גדול. אוהב אותך אח שלי, בריאות, אושר ואושר. אוהב אותך מיליון. מזל טוב חיים, המון בריאות, שמחה ואושר, ותמשיך לחגוג. Chaim, I wish you a big mazel tov on your birthday. I miss you very much. You know, may you have all the blessings that Torah has to offer, good things. You should see good things in your lifetime, you know. You should, eventually find a good girl, settle down, you should make good money. You know, you should always be healthy, you should always have success in all your endeavors. You should see the coming of Mashiach, you should see miracles in your lifetime. You know, Neshama should, glow as it's supposed to be, and really to take life and to use its full potential for real value, which is a value of the neshama, and obviously value of money, which value of money it's gonna help for the value for the neshama. So wherever you're guided in life, may Hashem protect you. I love you so much and all the best. רגע יקר, אין לי שמץ אחד, ראיתי שיש לך מולדת, ביקשו סרטון של כל הדרום, שיעורי. הלאה שלך מזל טוב, לכן לך שתהיה חסיד, שתחזור לארץ, שיש שם, ויאללה, מתגעגעים אליך, יש שפיץ. חיים, עד 122. טוב אחי, שתצליח בכל מה שאתה עושה. מזל טוב חיים. מזל טוב, המולדת, שלך שנה, של הרבה שמחה, הרבה הצלחות. אוהב אותך אח שלי היקר. חיים, נשמה טהורה, שיהיה לך מולדת שמח, חיי נצח בעזרת השם בגאולה האמיתית והשלמה. תן בראש, מתגעגע מלא נשמה. מזל טוב, שיהיה לך לשפע ברכה וצלחה בכל העניינים, בגשמיות, ברוחניות, בכל מה שאתה צריך, שיהיה לך שפע עד בלי די, לחיים. חיימקי היקר, שיהיה לך מזל טוב, שנה של המון הצלחה והמון אושר, בעיקר שיהיה המון אושר, תעשה חיים לשמה. חיים, מזל טוב, עד 120, אוהבים אותך, מתגעגעים אליך, שיהיה הרבה בהצלחה, תעשה חיים, אין עליך בעולם. אחי היקר, מה נשמע? אני מקווה שאתה זוכר אותי. אני בכל אופן לא יכול לשכוח אותך. דבר ראשון רציתי לאחל לך מזל טוב, שנת הצלחה, בגשמיות ורוחניות, בשמחה, בסיפוק מעצמך, נחת רוח לעצמך, נחת רוח לרבה, נחת רוח לכל הסובבים אותך, חתונה השנה, תסלח לי אם אני מאחל איחולים שאתה לא מאחל, אבל אתה יודע, בעבר הבא. מזל טוב, יחי. מזל טוב אחי, עד 120, אוהב אותך, מתגעגע אליך. Happy birthday, Chaim. I want to wish you an incredible year. You should have everything that you dream of, and especially you should always be happy like you always are, for real. Feel it in your heart, and constantly just spread positive energy to everybody. I love spending time with you. You're such a positive person, and whenever I'm with you myself, I always feel like good is always going to happen, and I just wish for you that you should always feel that way about yourself. You should realize how awesome you are. So happy birthday, I love you, and you should have an incredible year. יא אח יקר, מזל טוב, נשמה. שמפנק אותך בעזרת השם, אחי, בשנים טובות ומשוקות. אוהב אותך, אח יקר. חיים היקר, שיהיה לך מזל טוב, שנת הצלחה, בריאות, אושר ואושר, שמחת חיים, וכל מה שבירכו אותך ויברכו אותך בעזרת השם שיתגשם, ויאללה, תבוא, יש לך חברים ומשפחה שמחכים כאן פה בארץ, מתגעגעים אליך. תעשה ביקור. רב חיים, שלום עליכם. רציתי לאחל לך מזל טוב גדול, להגיד לך שאנחנו מתגעגעים אליך. השנה הכי מוצלחת שהייתה לך עד היום, בגשמיות וברוחניות, שכל מקום שתלך תהיה נר להאיר בעזרת השם, ושהשם ימלא כל משעות לבך לטובה, שנתראה בקרוב ממש בעזרת השם, בית המקדש השלישי, במהרה ואמן. מזל טוב, רוצה לאחל לך הצלחה, כל מה שאתה עושה, תמשיך ליהנות,
ותחזור מתישהו. מזל טוב. חיים אח שלי היקר, מאחל לך הרבה מזל טוב, מאחל לך הרבה הצלחה, שתמשיך להעיר את אמריקה ולכבוש את העולם. אוהב אותך מלא אח שלי. מזל טוב חיים, היום זה יום הולדתך, מאחל לך עד 120 את כל האיחולים, שתצליח בכל מעשה ידך ותראה הרבה נחת מהסובבים אותך, שתהיה תמיד מאושר ושמח ותהווה השראה לכל הסובבים אותך. תצליח מעבר למה שאתה מצפה ותשיג את היעדים שהצבת לעצמך. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לחיים. יום הולדת היום, יום הולדת היום, יום הולדת לחיים. וואלה חיים יא נשמה, שיהיה לך מזל טוב, מלא אושר אחי, מלא אהבה, מלא בריאות, וואלה כל מה שאתה צריך אחי, שיהיה לך הכל בשפע.